אז אם אני בא לבית שיש שם עבדים כולם עומדים, אני אומר להם כשהם עומדים, אני אומר, מה אני אומר? לא, איזה חיוב כשהם עומדים. לא יודע, אני... זה הלכת שרוך השם עובדים. לא, אני... שלא יודקים, כתוב שם חיית על ידי אבים שהם יושבים, זה כתוב בהלכה. הם לא רוצים לשבת, מה תעשה? לא, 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 יש עוד כמה שעה חבר'ה? כן, שנייה, מגיע עוד אחד. יש, אחד. תראה מה לא... בדיוק, עדר, ערבית. שולם? שולם? שלום.